52 בעד, 65 נגד ההסתייגות. אינו נוכח, יצחק פינדרוס, בעד. אינו נוכח, שרן מרים השכל, אינה נוכחת. יאסר חוג'יראת, אינו נוכח, אינה נוכחת. חבר הכנסת להב הרצנו, קריאה שלישית, נא לצאת. חבר הכנסת להב הרצנו, שלישית לצאת. מרב מיכאלי, נגד. שלי טל מירון, נגד. Trying to do our best in order to protect democracy in our country.